להגיד קואוצ'ר, כשיש לזה מילה בעברית, נוכל. האם מוסיקה ים תיכונית נקראת ככה כי מי שעושה אותה הלך לים במקום לתיכון? אם אורנה דץ משאירה את הילדים אצל משה, זה אומר שהם בהשגחת אבא דץ? האם לכלב של הזמר מוקי יש שם של בן אדם? כשמישהו שם לך על המכונית פלייר עבודה בחול בתנאים מעולים ושכר גבוה, למה הוא לא הולך לעבוד בזה במקום לשים פליירים על מכוניות? העיר חדרה, למה? כשמשה קצב היה חייל ואמרו לו שיוצאים הביתה, הוא עלה על א'? למה כשאתה מתחתן הרב שואל אותך אם את הטבעת קנית בכסף שלך, אם אפילו הלימודים שלו בישיבה היו בכסף שלך? אם סי אימן הייתה מתחתנת עם דני רופ, היו קוראים לה סירופ? אם יש צדק בעולם, איך זה שלבר רפאלי אין אחות תאומה, אבל לזהבה בן יש? תודה רבה.